מה קורה? אני אביבית. אני אלון. אלון. טוב, הנה, אז הנה נסתובב פה רגע. סבב. נחזור הביתה. מאז שעברנו לכללי מירוחם, לצערנו לא הגיעו שביליסטים. כי כנראה שזה רחוק להם מדי, ו... מאוד חסר לנו. אנחנו מאוד נהנים מזה. אז זה הבית שלנו, בכללים. קיבוץ כללים זה בעצם קיבוץ שהוקם בשנות ה-80. קיבוץ בין 30 משפחות, קטן. הולכת להיות פה הרחבה של עד 250 משפחות. לכל קיבוץ קשה כשההרחבה משתלטת עליו. על הצביון, על הצורת חיים. על ההרגשה שאתה תמיד תישאר צעיר וכל יכול. אנחנו מכירים את זה, כי אנחנו גם היינו בקיבוץ קטן, שבנינו אותו. איפה? בגלגל, בבקעה. קח אתכם לחדרים של השביליסטים. אז פה יש לכם את הציוד. יש לכם קריות ומצעים, המקלחת, את כל מה שצריך. זה החדר של הנכדים שלנו. אתן לכם סמיכות. אנחנו נהיה השביליסטים הראשונים. אתם תהיו השביליסטים הראשונים, ואני מקווה שיגיעו עוד הרבה אחריכם לבית הזה, כמו שהגיעו לבית הקודם. שם היו לנו שביליסטים מגיל 18 עד גיל 70. 70? כן, היה זוג. בני 70, עשו את השביל ברצף. עם כל הציוד על הגב. מה? מדהים. אתה מבין למה אנחנו לא רוצים לוותר על זה? אתה עושה את התחינה? סבבה. רגע, אני מתחין את התחינה סבבה, אבל מה... אני נותן לך מיקסר. מיקסר? ומה, את השום ככה אתה הורג את עצמך? אתה לא רוצה איזה פטנט לשום כזה למשל? אופה. זה... גבר, אימא לי. לא. אוי, אתה יודע שהיו לנו פעם שביליסטים שאבא של אחד מהם בא לבקר אותו והוא אמר, אני לא מבין איך האנשים האלה מכניסים אנשים הביתה, למה הם עושים את זה? היו לנו מקרים שפגשנו את החבר'ה בכניסה לבית, נתנו להם מפתח ונסענו כי היה לנו סידורים לעשות. אתם באיזה שלב אתם בשביל עכשיו? אתם גם עושים את השביל, לא? כן, מדי. מבארורה לאילת. אנחנו עושים את זה בחווה. הכרנו בגרעין. גלגל, אנחנו היינו בגרעין המייסד. הגענו ב-75. היינו מתקלחים בשדה, כי לא היה לנו מים בברזיל. הפסקות חשמל לא היו, כי לא היה חשמל. עכשיו, אנחנו היינו הגרעין נחל הקבוע הראשון של קיבוץ גלגל. וזהו. בסוף נגמר מאוד עצוב. ספציפית גלגל או בכלל? לא, גלגל, מבחינתנו. למה, מה? כי אנחנו היינו בגרעין המייסד, היינו שם 10 שנים, הקמנו וכמעט הצלחנו להרוס במו ידינו את המקום. הצהרנו על זה שאנחנו רוצים מקום בלי שוליים חברתיים. זה נשמע לך כמו ליל ה-20? זה מה שהיה. שמה, מה זה אומר הקטע הזה של החזק שורד כאילו? זה ה... זה שלא יהיו חלשים. אנחנו אמרנו את זה. מה עושים לחלשים? מי שחלש, הוא היה צריך, הוא הלך לבד. שילך. למרבה המזל, אף אחד לא התאבד. אתם הייתם החלשים? לא. לא. אז למה עזבתם אם לא הייתם החלשים? כי אחרי 10 שנים הבנו שכבר אי אפשר לחיות ככה בטירוף הזה. מקום שעשו שם, איך אני אומרת, ניסיונות בבני אדם. ומה זה אומר, אביבית? שזה אומר שאתה לא, שאם מישהו יש לו הורה חולה, שהוא צריך ללכת לעזור, זה בכלל לא היה מקובל עלינו. שמישהי ילדה פג, והיא צריכה להיות איתו בירושלים. להזכיר לדירה לידו. אנחנו הקיבוץ, אנחנו הבית שלה, אנחנו צריכים להזכיר לדירה. אז אמרנו שתיסע באוטובוס, מה קרה? אפילו לא חשבנו לתת לה אוטו. ואני חושבת שעשינו שם דברים איומים. מבחינה אנושית. בסיבור. מי אמר לך פתיחה? אני אמנם מסוגל לפתוח את זה באצבעות. אנחנו לא נגיד שאנחנו כל יום מכינים את זה, כי זה יהיה שקר.
אבל כשבאים הנה מהשביל, רעבים. לחיים. חבר'ה, לחיים. כל מי שלא עשה את השביל, שיחשוב על זה, בחיוב. מקווה שתקבלו את האבון לעשות את השביל. כן. הנה מה, הוא עשה כבר. כן. אנחנו עברנו שברון לב בתנועה הקיבוצית כמה פעמים. אחד, אביבית סיפרה לכם קודם. על גלגל. זהו, ובכלל, כל מה שקורה בתנועה הקיבוצית, זה... כן. קיבוץ, לפי דעתי, היה יכול להישאר מראש החץ של החברה הישראלית. הוא איבד את זה ברגע שהושלמה משימת ההתיישבות הראשונה. אם אין במערכת כל כך לחוצה ולא טבעית כמו קיבוץ, איזה רעיון שמתלכדים סביבו, רעיון סוחף, אי אפשר לחיות בדבר הזה. היום האידיאולוגים העיקרים במדינה זה המתנחלים. הם בקדמת הבמה. אנחנו לא עושים. אנחנו ויתרנו. גם בהיבט הרחב של זה. אני לא כועסת על מי שעושה. את זה ראיתם? זה ציון לחורבן, לחורבן הבית, אבל יותר מזה... חורבן הבית שנבע משנאת חינם. משנאת חינם. שאם אנחנו לא נהיה טובים אחד אל השני, וכללתי את כל העמים בזה, אז הבית ייפול לנו על הראש. הכנתי לכם 5 סנדוויצ'ים בברך. תודה, להתראות. תודה. ביי, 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 ביי.